טוב, מאמה מלכות, מהממות, וחג שמח, ותודה לכל מי שנמצאת כאן, בכל זאת חול המועד, אז אני מקווה שנהניתם מכל היום, ועכשיו תכינו לכם כוס קפה, כי הולך להיות ממש ממש מעניין, שאתם לא תרצו לצאת באמצע להכין משהו. אז אני מקווה שכולם כבר פה, כי 9, ואני רוצה להציג בפניכם, לפני שהיא תציג את עצמה, את אולגה צור המהממת, המרצה שלי, המטפלת. וואו, אולגה, איזה כיף שאני יכולה לארח אותך פה. איזה כיף לכל הנשים פה שיכולות ככה לשאוב מהערך שאת יכולה לתת להם. ברוכה הבאה. תודה רבה, מלי אהובתי, אהובת ליבי, תלמידה מצטיינת שלי, איזה התרגשות להתארח אצלך. וואו, איזה זכות. איזה זכות ואיזה התרגשות, איזה כיף, אני מאוד שמחה על המעמד, אני מאוד שמחה להיות כאן, אני גם המלכה, ולהיות ככה, להתארח פה, זה בהחלט מעמד מרגש, ולשתף, לספר על עצמי ובכלל, לשתף על הקורס, לשתף על החוויה המשותפת שלנו, חסר לי השיעור, נגמר הקורס, ימי שני, ואין לי קורס, אז הבאתי אותך לפה, שאנחנו, לפחות אני ארגיש שאני בלימודים. את צודקת לגמרי, את ממש צודקת, גם לי חסר, אני מחכה לכן. אבל הנה, עוד מעט קבוצה חדשה בימי שני, וכל פעם שאני אפתח את הדלת, אני לא אפגוש אתכם, אני אפגוש תלמידות חדשות, וזה החיים, זה החיים. כל אחד בדרך שלה. כן, כן. נכון מאוד, נכון מאוד, כיף. לגמרי כיף להמשיך לנוע ולהמשיך ככה להכיר עוד אנשים, עוד תלמידים, עוד להעביר את זה הלאה, עוד ועוד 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 ועוד. אז נעים מאוד, נעים להכיר, שמי אולגה צור, אני בת 48, אימא ל3 ילדים גדולים, בוגרים, יש לי 3 בנים. את היית אצלי בבית במשך 8 חודשים, באת אליי הביתה כל שבוע, פעם בשבוע, שם מתנהל הקורס שאני מנחה, וגם הקליניקה שלי נמצאת בבית, ברמת גן, בצד של קריית אונו, בבקעת אונו. אז אני גרושה וחיה באושר ואושר, עם 3 בניי הגדולים ו2 חתולים, שגם אותם הכרת היטב. איפה מילקי? יש שם מנצ'יק, יש לי חתול ששוקל 10 קילו, ותמיד בזמן המדיטציות היה משתרע לנו באמצע שטיח, נכון? ככה נשכב ונהנה מהתדרים ומהצלילים, כאילו הוא בעצמו עושה את המדיטציה, נכון? המפתיע זה שהוא בא לשבת לידי. את זוכרת? איך שבהתחלה, לפני השטיח, הוא היה בא, מכולם הוא התיישב עלייך. שאני לא אהבתי חתולים פעם. אני למדתי לאהוב אותם, זה משהו נרכש. הוא בחר בך, אין ספק שחתולים הכי רגישים מרגישים את האנרגיה, הם פשוט באים לפי האינסטינקט שלהם, לפי האינטואיציה שלהם, חיה מאוד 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 מפותחת, אז יפה לך מלי. אוקיי, אז אני אתחיל את המפגש הזה שלנו מכך שאני אספר לכם על עצמי, אני אעשה את זה ברחבה וככה אפתח את ליבי ויספר לכם את סיפור חיי, כמובן אפיזודות ודברים שנראים לי באמת רלוונטיים לספר ולא ישעמם אתכם. כל טוב, את במקום הנכון, נשים מספרות פה הרבה סיפורים של חיים וסיפורים קשים, אז את בדיוק במקום הנכון, תרגישי בנוח. אוקיי, טוב, נהדר. טוב, חברה של נשים זה חברה מרפאת, יש פה הרבה מאוד ריפוי בשיתוף ובאנרגיה נשית. נכון, בכלל יש פה נשים מהממות, ויש פה נשים שעברו חוויות מטלטלות, ואנחנו כאן אחת בשביל השנייה. אז אל תרגישי לא בנוח לספר פה שיט. אני לא רואה בסיפורי חיים שיט בכלל, אוקיי? הכל זה שיעורי חיים
באנו לכאן כדי לחוות אותם וללמוד אותם ולהתפתח מהם. את יודעת את הדרך שבה אני רואה את החיים, ולכן לא רואה בשום סיפור בושה או שיט. אני חושבת שההפך, כל מה שאנחנו עוברות וחוות, יש בזה להתגאות אני איתך, רק רציתי להקליל עבורך, לכן אמרתי את זה. לא, הכל בסדר, תודה רבה. אוקיי, אז ככה, אז אני נולדתי ברוסיה, והסרט שלי, בכלל הסיפור שלי קצת ככה, יכול להזכיר סרט טורקי, אני מאמינה שלא רק שלי, גם שלך, מלי, ובכלל של רבות מאיתנו, כמו איזה דרמה כזאת, היא הולכת ומתפתחת לאורך כל הדרך, אבל מצד שני, אני גם יודעת ששיניתי את הסיפור חיי, לפחות פעם או פעמיים או כמה פעמים. אני יודעת שבזכות עבודת ההתפתחות והדרך דרך של מודעות בה אני בחרתי לחיות את החיים ב10 שנים האחרונות, אני יודעת ששיניתי את התסריט חיי לפחות פעם אחת באופן משמעותי, אם לא יותר, וזה מאוד חשוב לי ככה לציין. אז אם אני עכשיו מסתכלת על הסיפור חיי ככה לאחורה, אני יכולה להגיד, וואו, איזה דרך אני באמת עברתי מאז ועד היום. אז הדרך שלי, כמו שכבר התחלתי לספר, התחילה ברוסיה, שנולדתי שם ממש ברוסיה, והייתה לי ילדות רגילה, הייתי אומרת, לא משהו מיוחד. ההוריי התגרשו כשהייתי בת 12, כמו רוב המשפחות ברוסיה, אוקיי, וגדלתי יותר עם סבתא מאשר עם ההורים. עליתי לארץ בגיל 16, לא באמת זה היה מתוך רצון שלי, אלא אמא שלי יותר ככה השפיעה עליי והכריחה אותי לעלות. כולם עלו אז, זה הייתה ממש נהירה, זה הייתה עלייה של שנת 1992, אז כשנפתחו שערים פשוט כל היהודים ברחו משם, אני יכולה להבין אותה, אבל הייתי נערה בת 16 וחוויתי ממש עקירת שורשים בלי הרדמה, ברגע אחד ממש נתלשו חיי עם השורש, בלי הכנה מוקדמת, בלי זריקת הרדמה, נתלשו מהקרקע, ממש נזרקו למקום אחר, ארץ אחרת, בלי שפה, בלי שום הכנה מוקדמת, בלי שום דבר. רוצה להזכיר לכם שלפני 30 שנה, 30 ומשהו שנה, כן, 1992, לא היה לנו את האמצעי תקשורת כמו היום, באותה שנייה שבא לי, אני יכולה לתקשר מיידית, בווידאו, בטלפון, בכל דרך וירטואלית שלנו עכשיו נראית כי איך אפשר בכלל בלעדיה. אז אנחנו כתבנו מכתבים, ומכתב היה נושא חודש, חוזר אולי עוד חודש, ואם בכלל מגיע, אם בכלל חוזר, וככה ניסיתי לתקשר עם החברות שלי, עם חברת נפש שלי שהשארתי שם, עם הבחור שאהבתי, החבר הראשון שלי, ובכלל כל מה שהיה לי שם למעשה היה בית. הייתי יותר ילדת רחוב מאשר ילדת בית, וכל הדבר הזה, כל ההרגשה הזאת של בית, קרקע, הכל נתלש ונעלם לי ברגע. אז חוויתי את העלייה כמשבר אחד מאוד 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 גדול, וככה הגעתי לפה בגיל 16, כשאני מחפשת איפה למעשה לנטוע את השורשים האלה מחדש, לבד מאוד, עליתי רק עם אמא. היחסים שלי עם אמא היו מאוד לא, אם אני אגיד את זה, לא יציבים, זה יהיה קצת לא אמיתי, לא נכון, לא אמת. האמת היא שהיו יחסים יותר הרסניים, והרגשתי את עצמי מאוד לבד, גם מהילדות בכלל, ועל כמה וכמה בסיטואציה כזאת של בית, של מדינה חדשה ובמקום חדש. אז ככה, הכרתי בחור ישראלי ממשפחה עיראקית, אוקיי? מבוגר ממני ב11 שנה, והכל הרגיש לי מאוד, מאוד פתאום ביחד, משפחה ענקית, 8 אחים, מלא ילדים, קומונה, מלא אוכל בבית, הכל פתאום הרגיש לי כל כך
בית. אנחנו ביחד, בית, כן, לא לבד, והתחתנתי איתו. התחתנתי בגיל 21, בגיל 23 כבר ילדתי את הילד הראשון, והזוגיות הייתה מאוד זוגיות של הישרדות. זה הישרדות, תחרות, ככה בינינו. לא חוויתי זוגיות של נחת, אהבה וכאלה. הזוגיות הסתיימה אחרי 15 שנה, והיחסים איתו לא הסתיימו, אמנם אחרי 15 שנה, אחרי שהתגרשנו, והקשר שלנו המשיך בבתי משפט, אחרי גירושין, אחרי הסכם, אחרי הכל, לא רק בבתי משפט, גם בלשכות רווחה, בכל מיני מקומות הזויים אחרים. הוא הזמין אותי כמה פעמים, 3 פעמים לבתי משפט, כשבחר להתעסק שוב במשמורת ובכסף ובכל מיני דברים שכבר היו מסוכמים ודי התנהלו באופן זורם וטבעי, אבל הייתה לו התנהגות אובססיבית כלפיי. בסופו של דבר בית משפט גם קבע את זה, אבל אני חוויתי ממש טראומות כל כמה שנים, חוויתי דברים מאוד קשים ממנו, לא רק בתי משפט, לשכות רווחה, משטרה, גם הוא התלונן במס הכנסה עליי, וכל מיני דברים כאלה נוראים ואיומים שממש לא עושים בקודים החברתיים לא עושים, ועל כמה וכמה לא לאם ילדיך, אז חוויתי גם דברים כאלה, הסתה לילדים, ניכור הורים הילדים שלי עברו, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה כבר הסתיים, אבל אני תכף אספר איך למעשה את השינוי וטרנספורמציה שעברתי אחר כך. אז כל התקופה הזאת אני חייתי בעצם בתחושה של הישרדות כלכלית בכלל, וגם חיפוש אחרי פרנסה. היה לנו ביחד עסק משותף שעסקתי בתחום של ניהול ושיווק, הקמתי את העסק המשותף, ובעיקר חוץ מהישרדות הרגשתי את אולגה? ועד מאוד חזק. כן, אני קפואה. תמונה פשוט קפאה. כן. אני כן שומעת אותך. אז היא תשתחרר, אני מציעה שאנחנו נמשיך. אוקיי, תמשיכי. חבל, אני מניחה שהיא תשתחרר. אוקיי, תמשיכי. אוקיי, בואו נמשיך ונראה איך זה יהיה, אוקיי? אז אתם לא רואות אותי, אבל אני רואה אתכם. אוקיי, איזה יופי. אוקיי, אז בעיקר הייתי מאוד מאוד בלבד, ובחוסר אונים, וכל זה די ניהל את המערכה. וככה אני הגעתי למרחב מודעות, אז זה המקום שבו את למדת, כן? ואני לוקחת עכשיו חלק, ועליו אני גם כן אספר וידבר. ככה הגעתי למרחב מודעות כשלמעשה הייתי עלה נידף ברוח. כל מה שהרוח, איפה שהרוח נשפה, שם אני עפתי, אוקיי? בלי סנטר, בלי עמוד השדרה, בלי להיות יציבה ולדעת באמת מה אני רוצה ולאן אני מכוונת, אוקיי? וכך הגעתי למרחב מודעות, במרחב מודעות, בקורס אגב שאת עברת, אני התחלתי להכיר את עצמי, להכיר את עצמי מבפנים. חשוב. מי אני, מה אני רוצה, מה אני אוהבת. אוקיי? אולי אני אנסה רגע לסגור את הוידאו, ואז לפתוח אותו שוב, אולי זה יעזור. את רואה את עצמך תקועה? אני רואה את עצמי תקועה, נכון. אבל את שמה לב שאנחנו כן שומעות אותך. כן, כן, אני רואה אותך לגמרי. הנה, ועכשיו אני אפתח שוב, והנה אני מסתכלת. ברוך הבא, ברוכה הבאה, סליחה. המחשב של הבן שלי, והוא לא מתפקד כרגע. שיש את להאשים. אמיר צור כתוב פה, אני רואה. אוקיי, אז אני מתנצלת על האינחות הזאת, בנות, אני מקווה ש... אנחנו אחר כך נדבר איתם ונסביר להם שאנחנו בעצם... את ייצרת את זה, נכון?
כן, אנחנו תכף נדבר על השיטה ועל הכל, שאני אסיים את הסיפור, כן, אז אני אתקדם את זה, אוקיי. אז במרחב המודעות הגעתי לקורס שאת עברת אותו עכשיו, ושם בעצם התחלתי ככה שבורה כולי עלי נידב מכל הטלטלות של החיים. אחרי גירושין התחלתי ממש לאסוף את עצמי לאט לאט, לחבר את עצמי, להכיר את עצמי מבפנים, מה אני אוהבת, מה אני רוצה, מי זאת אולגה בכלל, מה הרטטים שלי, המנגנונים שלי, הדפוסים שלי, וככה שלב אחרי שלב, נדבך אחרי נדבך. למדתי מה זה מודעות. פעם ראשונה התחברתי לרוח, וממש ממש התאהבתי, ממש התאהבתי, וככה התקדמתי שלב, כמה שיותר עמוק, ככה יותר גבוה, כמו שאנחנו עובדים לעומק ולגובה. איזה כיף לך. לי לקח הרבה זמן להכיר את המודעות. כשאני התגרשתי, עברו הרבה, הסיפור שלנו קצת דומה. ולי לקח הרבה זמן עד שהכרתי את כל העולם הזה. אז איזה כיף לך שממש הכרת ככה ישר את העולם הזה. כן, נכון, זה היה בערך שנתיים אחרי גירושין, חברה שלי אמרה לי משהו, לצאת מהמטריקס, אמרתי לה, מה זה מעניין, בדיוק חיפשתי את עצמי שנה, בואי נגיד אחרי גירושים, הייתי ממש שבר כלי, ולקח לי ככה לחזור לעצמי ולהתחיל להיכנס לשגרה חדשה, להתרגל לשגרה חדשה, ואחר כך התחלתי באמת לחפש משהו חדש, משהו לאחוז בו, ללמוד משהו חדש, לחפש את עצמי בעולם הזה. וככה באמת הרוח לקחה אותי למרחב מודעות, לצאת מהמטריקס, והלכתי לבד, קניתי כרטיס, וזה ממש עניין אותי, וככה התחלתי להתקדם, הגעתי למרחב הכוח, וכמו שאת חווית, גם אני חוויתי את ההתחלה הזו של הבנייה העצמית, של ההכרה העצמית, של להסתכל פנימה, ובאמת פעם ראשונה, לדעת, להכיר, לשאול שאלה, מי זאת אולגה? מי אני? מה אני רוצה? ממה אני בנויה? איך אני בנויה? מה אני מרגישה? איזה רגשות יש לי? מה אני אוהבת? מה אני לא? מה עושה לי טוב? מה עושה לי לא טוב? ומה עם הדפוסים שלי, מנגנונים שלי, שזה בכלל שלב עוד יותר עמוק של היכרות אישית עם עצמי, אוקיי? אז אחר כך המשכתי לקורסים אחרים, יש קורס מנהיגות וכן הלאה. עשיתי גם מרווח בין הקורסים, לא ממש רצתי ברצף. ועם הזמן התחילו להגיע תוצאות. ופה אני עכשיו למעשה מספרת על הטרנספורמציה מאוד, מאוד משמעותית שאני חוויתי בחיים, ובשנים האחרונות עדיין חובה אותו, אבל את הסיפור הזה שסיפרתי עד עכשיו, הסיפור של פעם, אני מספרת אותו, אבל הוא כבר רחוק לי. החיים האלה של הישרדות, וחיים האלה של קושי וסבל ודרמה, באמת היא מאוד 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 רחוק לי, ויותר כן, יותר מתחברת לחלק הזה של החיים שעכשיו אני אתחיל לספר עליהם, וככה התוצאות שהתחילו להגיע, המהפך של ממש למעשה התחיל קרה, באירוע מאוד משמעותי שהיה לי, זה נחשב כמקרה יחסית אולי נדיר, אבל היה לי ממש מזל וזכות וברכה לרפא את עצמי ממחלת קרון, זה מחלת מעיים אוטואימונית, מחלה אוטואימונית זה כשגוף, מערכת חיסונית ממש במקום להגן על הגוף תוקף את עצמו, הרקע היה הסיפור, עוד מערכה מאוד מאוד קשה עם הגרוש, והילדים היו שם מעורבים, ואימא שלי שהייתה מעורבת בצד שלו ולא לטובתי, וכל הדבר הזה עם כל הרקע שבפנים גרם לי לכזאת סחרחרה וכאבי בטן תרתי משמע, שנתפתחה אצלי מחלה, דלקת במעיים, ולקח ממש איזה חצי שנה עד שבכלל הבנו מה זה, ועד שקיבלתי את התוצאות של הבדיקה וכל העניינים האלה. אבל כשקיבלתי את ההבחנה והבנתי שזו מחלה אוטואימונית, והיא חשוכת מרפא, למעשה אני הופכת להיות חולה עם הדבר הזה לחיות מעכשיו עד forever, שם... מילה זו חשוכת מרפא? לא יודעת, מילה מלחיצה. לא יושבת לי.
אז גם לי זה לא ישב, ואני זוכרת שנסעתי הביתה מהבית חולים, מהקולונוסקופיה, הבן שלי נוהג, הוא לקח אותי, נוהג באוטו, ואני ככה ממש עם הבחנה, עושה בגוגל, בוויקיפדיה, קרון, ומקריאה בקול רם, ככה מקריאה, והוא שומע, מקריאה לעצמי, מקריאה ואומרת לעצמי, אין מצב, אין מצב. אומרת לעצמי ואומרת לו, אין פאקינג מצב. לא יקרה. זאת אומרת שלהיות מחלה, בשבילי היה בעצם כבר קו אדום, גבול ממש שאני לא, שזה, שלא הסכמתי בכלל לעבור אותו ולחיות חולה ולהיות אימא חולה לילדים שלי, ובכלל איפשהו שם במיינד שלי, זה היה כזה מין סימן שזהו, עד כאן, סטופ. ואז... שאלה רגע, המחלה שגילית אותה, את היית כבר בתוך המרחב, בתוך העבודה שלך. יפה מאוד שאת מציינת את זה בדיוק. לא, אני רוצה לדעת, זה הגיע לפני או תוך כדי. שאלה מצוינת, שאלה ממש מצוינת, כי כשהייתי כבר בתוך המחלה, הייתי כבר בתוך המרחב, והיו לי כבר הכלים. היו לי הכלים והידע. הייתי כבר אחרי מרחב הכוח ומנהיגות, הייתי כבר ממש, הייתי במטפלים לדעתי, או רגע לפני מטפלים, לא, זה לא משנה לצורך העניין, אבל... אני רק אגיד, שנייה, אני אעצור אותך, כי אנחנו מדברות בשפה שאנחנו מבינות, וכאן לא מבינות אותנו. יש קורס מרחב כוח, אחרי זה יש מנהיגות, ואחרי זה מטפלים, ואז את הופכת להיות מטפלת בשיטת המטאיזם. זאת אומרת, אנחנו מדברות במילים שאנחנו מבינות, אבל אני רוצה פשוט... אנחנו נעשה סדר. כן, ליישר קו שהם יבינו על מה אנחנו מדברות. זהו. צודקת לגמרי. אוקיי, אז היו לי כבר הכלים, למעשה הייתי צריכה פשוט לבחור להשתמש בהם. ממש ככה, לבחור להשתמש בהם, לצערי, אבל אין להאשים את עצמי בדבר הזה. באמת הייתי צריכה להגיע למקום, להיות עם הגב לקיר, עד כדי כך שבאמת אין לי איזה מבחינתי עניין של חיים או מוות, כי להיות חולה, משהו באישיות שלי לא הסכים, והבנתי על מה זה יושב, ממש, זה היה עניין של ממש כמה ימים, יום בודדים, מאז שחזרתי הביתה, קודם כל הייתה שם החלטה לרפא את עצמי, החלטה להיות בריאה, ולרפא את עצמי, לא באמצעות רפואה או משהו, לא להתמך, אלא הייתה שם בחירה, שזה, אני אטפל בזה תכף ומיד, וזה לא יישאר, וגם חזרתי הביתה, הילדים שלנו, נו, אמא, יודעים מה זה? אמרתי לו, כן, יודעים, זה מאוד לא נעים, אבל תסמכו עליי, אמא סומכים עליי, יהיה בסדר, סומכים עלייך. וממש תוך כמה ימים, מה שקרה בתוכי, שהבנתי על מה זה יושב, ובחרתי לשחרר את הכמיהה של הילדה הקטנה בתוכי, שרוצה כמיהה לאהבה של אימא, כמיהה אם זה קשור למשפחה, אוקיי? מערכת העיכול, אז להקל את החיים ומשפחתיות, וכבר ידעתי לפרש את זה, ידעתי להבין את זה, מבחינה תודעתית. בגלל שהיה לך כלים, לא בגלל, סליחה, בזכות זה שהיית כבר בלימודים והיה לך כלים, את יכולת לדעת על מה המחלה הזו בעצם יושבת. יכולת להיכנס פנימה ולדעת על מה זה. יכולתי לדעת על מה זה, ובעיקר יכולתי ליישם את הבחירה הזאת. הבחירה היא בתאים, הבחירה היא הבנה שאין יותר במה לאחוז, אלא באמת לשחרר אותה לדרכה, ולשחרר את עצמי ממנה. זה אולי נשמע קצת ככה, אולי קל להגיד את זה, לא קל באמת לבחור ולעשות את התנועה האנרגטית הזאת של לשחרר ולהשתחרר מאמא ומכמיהה לאהבה, מאיזשהו צורך מאוד מאוד חזק, ילדי מאוד, שהוא ממש יושב לנו בתוך המוח, מנהל אותנו, אבל לא רק זה, ביחד עם הבחירה הזאת לשלוח את אמא שלי לדרכה, אני בעצם נפרדתי מאשמה, מציפייה, מתחייה,
מאלימות שלי, אבל כל אלה שלי כלפיי. מאלימות ותוקפנות, כל אלה שיצרו את המחלה, ביחד עם השחרור הזה של הרצון ודרישה וציפייה לאהבה או למשהו, לקבל אותה מבחוץ, מאמא שלי, כן, זה קשה, נשמע מאוד מאוד קשוח, אבל יחד עם זה השתחרר גם כן כל הסל הזה של האנרגיה השלילית והתוקפנית, הקשה הזאת שלי כלפי עצמי, השנאה, התוקפנות, האלימות ממש, אוקיי? והתחייה, וזה השתחרר. למעשה המקרה הזה היה כשינוי דפוס התנהגות רגשית עבור עצמי. וכתוצאה מכך, מהתנועה האנרגטית הזאת, כתוצאה מכך גם המחלה נרפאה והשתחררה. מטורף. זה מטורף. כן, זה מטורף, נכון, כי מאז, פרט לריפוי של המחלה, שתוך שבועיים נעלמה דלקת, זה היה ממש נעלמה לגמרי, לא לקחתי סטרואידים, לקחתי איזה משהו נגד דלקת כזה, איזה אבקה, אבל ממש בקטנה, לא הסכמתי, לא הלכתי לעשות בדיקות, לא הלכתי לעשות שום דבר, הרופאה הרוסיה כזאת קשוחה, צעקה עליי ושלחה אותי למיליון בדיקות, ואני אומרת לה, לא, אני לא הולכת. וכשניגשתי לבדיקה נוספת שהתעקשה שאני אבוא, היא לא מצאה שם דלקת, לא הייתה שם דלקת, וגם אני הייתי בהלם, וגם היא, ובמסמכים אפילו לא כתבה לי כלום שם, פשוט שלחה אותי הביתה, והייתה בהלם, והייתה בהלם של החיים שלה. מה שאת מספרת פה, זה נשמע, את יודעת, אני איתך, אבל זה נשמע פה כאילו כמו איזה קסם, כאילו מה, אני יכולה פשוט לרפא את עצמי ממחלות? מה, אני יכולה פשוט... את יכולה, אנחנו יכולים, אני הדוגמה, אחד ממיליון דוגמאות. אני עכשיו משתתפת התחלתי, אני גם מספרת לך על הדרך, התחלתי להשתתף כאסיסטנטית במחקר באיכילוב, אוקיי? כן, עם נורית, כדי לעשות קבוצות כאלה גם במסגרת של בתי חולים לחולות סרטן. זהו, אז בדיוק זה מה שרציתי לשאול, הם במחלקה האונקולוגית. כן, מרחב מודעות עושה כבר כמה שנים מחקר בשיתוף של בית חולים איכילוב לחולות סרטן, ואחוזי הצלחה כל כך גדולים וגבוהים שזה פשוט התפשט לכל בתי חולים בארץ, לקופת חולים מכבי, לקופת חולים כללית שנותנים סבסוד. סבסוד מכספי הקופה לאנשים חולי סרטן או מחלימים לטווח של 2 אם אני לא טועה, ללכת ללמוד כלים תודעתיים לצורך ריפוי עצמי. את מאמינה? שהגיעו ימות המשיח זה בלתי נתפס. הללויה. זה מטורף, נכון, ממש, נכון. אז יש את זה באיכילוב, בסורוקה, במלא מקומות, מלא בתי חולים, וזה רק הולך ומתפשט, אוקיי? אז הצטרפתי להיות אסיסטנטית שם כדי להתרחב וללמד את הקורס הזה גם לנשים במסגרות של בתי חולים ובכלל לכל מי שרוצה בריפוי. זה מרגש אותי, שיהיו נשים שיכולות לעזור לעצמן עם המחלה ויכולות להתרפא. נכון, ועושות את זה, וזה כבר 11 קבוצות, אני בקבוצה מספר 11, קבוצת מחקר 11, תחשבי 11 קבוצות, בכל קבוצה 15 נשים, ואחוזי הצלחה מדהימים, ממש לא משנה איזה סוג של סרטן? לא, אני חושבת שלא, לא, כי יש מכל הסוגים, יש בקבוצה. מדהים. וואו, שיהיה הרבה רפואה לכל האנשים האלה. אז כן, אז כשנחזור רגע לסיפור שלי ונגיד שכן, הכלים תודעתיים, כלים שאנחנו מלמדים במרחב, שאת באת ללמוד, שאני למדתי אותם בשביל עצמי, תכף אני אספר גם על הדרך, על דרך שהובילה אותי להיות כאן, אוקיי? ולהיות על הפוב בסלון ביתי ולארח 7 המופלאים למחזור למ"ה של הקורס המדהים הזה, אוקיי? כן, זה אפשרי. איזה שבט, אני מתגעגעת אליהם.
כן, כן. אז הריפוי של המחלה למעשה היה למעשה נקודת מפנה מאוד מאוד חשובה, כי מבחינה אנרגטית קרה לי שם, בתודעה שלי, קרה לי שם שינוי מאוד מאוד משמעותי. כמובן שהייתי צריכה להגיע לקיצון עם כל הדרמות וזה, אבל אין לשפוט, אלא רק להגיד הללויה, ותודה באמת על, על כל מה שעזר לי לעבור את המשוכה המשמעותית הזאת ולהתרפא גם רגשית, גם נפשית וגם פיזית, כהלכה למעשה, אוקיי? אבל זה היה למעשה רק התחלה, זו הייתה נקודת מפנה אמרנו, ואחר כך התחילו ממש להימשך, להגיע שינויים, שפשוט המשכתי לחוות שינויים, אז בין היתר למדתי לרכב על אופניים אחרי שהתגרשתי, בגיל 40, לא ידעתי לרכב על אופניים, ועכשיו, וכל כך אהבתי. כן. חייבת איך בגרון, אני עדיין לא רוכבת על אופניים, בגיל 42 עוד מעט. אז אני למדתי בגיל 40, תמיד הסתכלתי גרנו במושב שהייתי נשואה, הסתכלתי על משפחות שרוכבים, וזה כל כך קינאתי, ואמרתי, די, איך אני רוצה גם, וממש למדתי. אתם לא תאמינו שממש הפכתי להיות רוכבת שטח, ממש רוכבת שטח יש לי, רוכבת גם שישי, גם שבת, קניתי לאופניים בהתחלה מקצועיים, ועכשיו בכלל חשמלוקים במחיר של אופנוע, אני רוכבת שטח אתגרי גם כן, ומרגישה כמו ילדה, וחסרת מעצורים, עושה אקסטרים בגיל כמעט 50, אני כל הזמן אומרת, ילדים שלי היו רואים את אמא שלהם, אבל לא פלא שיצאו לי גם ילדים אקסטרימרים כאלה, אוקיי, אמא את משוגעת, אמא את מטורפת, אמא את מטורפת, אוקיי, וחברים, וטבע, ביער, חלום, אז זה באמת זה ההנאה הכי גדולה שלי, התחביב שיצרתי אותו וגיליתי אותו בגיל 40, אז זה שפע ממש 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 עצום, כי אין כמו כל יום שישי ושבת עכשיו, לפגוש חברים שהם כבר משפחה, ממש ביער, או במעיין, או במדבר בחורף, לרכב בטבע, לעשות הפסקות עם פינג'אן קפה, עם פריסות אחר כך, לנסוע ביחד, לשתות בירות, חלום, פשוט אני חיה את החלום. יש הנחת יסוד ב-NLP שריצ'רד בנדלר אמר, אף פעם לא מאוחר לחוות ילדות שמחה. ממש, אני חווה אותה, ממש, אני באופניים, בתדר של ילדה קטנה, שמחה, חסרת מעצורים, אוטומטית החיוך שלי עולה לי כזה ענק, אני מצחיקה, אני קורעת מצחוק. אתם לא מכירים אותי ככה. אתם לא ראיתם אותי ככה, אולי עדיף, אוקיי? אבל יש לי גם את הצד הזה שאני ככה... ראיתי אותך מחייכת. לא, שם אני מצחיקה את האחרים, שם אני קורעת מצחוק, זה תדר אחר. יש יותר טוב מלצחוק, תגידי לי. כן, כן. אז זה דבר, לגבי מערכות יחסים במשפחה, שהם השתנו מאוד, מאוד, יש שקט, ממש שקט ושלום ושלווה במשפחה. אני לא בקשר עם אמא באופן יומיומי, אבל אם אני פוגשת אותה, או אנחנו נפגשות, אנחנו מדברות, אם היא מגיעה הביתה לבקר את הנכדים שלה, אז היא נכנסת, לפני לא מזמן בכלל לא היינו בקשר, אבל היה שקט, היה שלום, היה שלווה, היא בקשר עם הגרוש שלי, ואני מאוד מאוד שמחה, כי הוא מתייחס אליהם מאוד מאוד יפה, לה מאוד מאוד כיף, ולי מאוד מאוד בטוח, נוח, חופש, עצמאות, למדתי מסוגלות, ואין כמו תחושת מסוגלות שאני יכולה הכל ולא צריכה להתמך או להסתמך או לצפות לעזרה ממישהו אחר. זה הדבר הכי טוב בעולם, וזאת מתנה באמת הכי הכי גדולה, שהיא העניקה לי בכך שהמשיכה הלאה. מצב כלכלי שלי השתפר מאוד, אני חיה ברווחה, ממש ברווחה, תענוג גדול, ברכה עצומה,
הללויה על כך. והגשמה, הגשמה. מרחב מודעות עשה לך ממש טוב. עשה לך ממש טוב בחיים. כן, כן, הגשמה, כמו שאמרתי לך וסיפרתי לכם בעצם שאני התחלתי ועשיתי את כל הדרך הזאת בשביל עצמי בהתחלה, בשביל לעזור לעצמי, לשפר את החיים שלי ולהרגיש טוב יותר עם עצמי. עד שהבנתי שזה דבר שאני הכי אוהבת, להיות במודעות כל הזמן, לחיות את זה כאורח חיים, ורוצה להעניק את זה גם הלאה לאחרים, והפכתי את זה למקצוע. למדתי בקורס מטפלים, ואחרי כמה שנים יש לי קליניקה בבית, את גם מתנסית בטיפול אצלי, נכון מלי? נכון. ואחרי כמה שנים גם החלטתי ללכת לקורס הנחיית קבוצות, ולהנחות את הקורס הזה שאת חווית אותו. וכן, אני מגשימה את עצמי. מעבר למטפלים, את צריכה לעשות גם עוד, בשביל ללמד, את צריכה לעשות גם קורס של הנחיית קבוצות. בהחלט, בטח. בטח. זהו, אז זה הסיפור שלי בגדול. אם יש שאלות, אז אתם מוזמנים. אני רוצה פשוט לעבור על שאלות שבתל שאלה פה בצ'אט, בסדר? בטח, ברור. בסדר? היא כתבה, טוב, היא כתבה את זה בהתחלה, אז יהיה קשה לשייך את זה, וואו, מה את מרגישה? זה אחד הרגעים הקסומים בעיניי, אבל אני לא יודעת למה היא מתכוונת, כי היא בטח כתבה את זה. טוב, בתל תכתבי עוד הפעם, תכתבי למה הכוונה, אבל תודה על הפרגון, תודה רבה. ואז איזה מטורף, איזה מלכה, אימא להכל אפשרי, איזה מרגש. היא שאלה אם נעלמו לך הכאבים. הכל נעלם, כאילו לא היה. בשבועיים, הכל, דלקת נעלמה, שלשולים לצורך העניין, כל העניינים, נמצא שם איזשהו חיידק, לא יודעת, זה פתאום התחלף לאיזשהו חיידק, שקיבלתי איזו אנטיביוטיקה שגם אותה לא רציתי לקחת, אבל כבר אמרתי, טוב, נו, זה נגמר בשבועיים, וכאילו לא היה כלום, זה היה באמת כמו מטה כזה קסם ש... מדהים, ונשמע כמו מטה קסם. טוב, היא כתבה, חלום חיי ללמוד על אופניים, איך למדת? איך למדתי? איזו שאלה מקצועית, סופר מקצועית. אז הבן הגדול שלי הלך לטיול צופים, והשני שהוא היה אמצעי, ניסה בלי גלגלי עזר, ואני פשוט לקחתי אופניים של הבן הגדול שלי, והתחלתי לנסוע. לא פחדת? לא כל כך רציתי, ממש השתעשעתי בזה, וניסיתי ככה להרים רגליים, לא יכולתי, לא היה לי שיווי משקל, ממש לא. הצלחתי להרים רגליים, לנסוע איזה 4 מטר תוך צרחה, שאני ממש מצליחה להרים רגליים ולעשות כמה תנועות, וככה קצת יותר ויותר ויותר, הייתי נוסעת ממש במושב, באיזה רחוב צדדי, נוסעת כמה מטר, יורדת, מסתובבת ברגל, חוזרת, לא ידעתי לעשות סיבובים, אבל בגדול, ככה ממש באופן עצמי, הייתי נוסעת לתל אביב, שמה את האוטו, לוקחת אופניים ירוקים היו דאז, סוחרת אותם ונוסעת לאיזה חנייה, להסתובב וככה, ממש למדתי עד שהתחברתי לאיזושהי קבוצת אופניים לרוכבים מתחילים, ושם כבר יצאתי לשטח. מה שצריך כדי ללמוד אופניים זה ממש רצון. רצון, כמו בכל דבר. ממש רצון. הרצון. כמו שאת רצית שהמחלה תלך. את מאוד רצית וסירבת לקבל אותה. היה לך פה רצון מאוד גדול להחלים ולרפא את עצמך. הרצון הוא חשוב, מאוד. הרצון הוא הכי חשוב, בכל דבר. נכון, הרצון לבחירה. כן. ולבחור אחרת. לבחור ולהתמיד בבחירה. טוב, אז אני רק קוראת את מה שבתל כתבה, ואנחנו ממשיכות. אם יש עוד מישהי שרוצה להגיב, אז מוזמנת. היא עונה, בתל, על מה ששאלנו קודם, שאת אמרת שהתחברת לעצמך, ושפתאום ידעת לשאול את עצמך איך את מרגישה. אז אמרתי שזה הרגעים הכי מרגשים, כי גם אני בזכות מלי למדתי לשאול את זה, אז התרגשתי.
יהיו חיים שלי. בתל את מהממת. ואז היא כתבה לך עוד תגובה, וואו, את מטורפת, תודה. תודה רבה בתל, תודה על הפרגון. תודה רבה, אהובה. היא מפרגנת, חבל על הזמן. בתל, תודה אוהבת אותך. זהו, אני מניחה עכשיו את התגובות. טוב, תודה רבה בתל, המון תודה. טוב, אז איפה היינו? אז היינו בסיפור שלי שסיימתי לספר אותו, אם יש לך שאלות כלשהי תשאלי את, ואם לא, אז נמשיך לדבר על המטאיזם ועל השיטה ועל מה שבעצם שתינו חווינו. אוקיי? אז יאללה, בוא נדבר על זה. אוקיי. אז ממש ככה כמה מונחי יסוד, כמה דברים שהם מאוד מעניינים, למי שיודע או לא יודע, תמיד טוב להיזכר לרענן את זה, כן, עוד ועוד ועוד. אוקיי, אז מטה ביוונית זה מעבר לחושים הפיזיים, מעבר לחושים הפיזיים זה בעצם עולם התודעה. ומטאים זה פילוסופיית חיים שמשקפת את הדרך בה אנחנו מתנהלים בחיים האלה, בה לא מודע מנהל את החיים שלנו. החלקים הלא מודעים מנהלים את החיים שלנו. זה בעצם דרך להתבונן מאחורי הקלעים של מה שמפעיל אותנו. לאתר את הדפוסים, את המנגנונים הלא מודעים שלנו. ושם לתת מענה, שם ללמוד איך לנהל אותם. לנהל אותם זה אומר להתמיר אותם, איך לעשות טרנספורמציה לדפוסים האלה. מה שבעצם אני עשיתי בעזרת עבודת מודעות, והם באו לידי ביטוי במציאות של חיי, כהלכה למעשה. אז מה שאנחנו עושים במטאיזם, אנחנו מאתרים את הדפוסים האלה, אנחנו מכירים אותם, אוקיי? מתבוננים בהם, נכון? אנחנו מקבלים אותם, משלימים איתם, מבינים שזה שלנו, מבינים שזה שלי, מבינים שזאת אני, זה לא מישהו מבחוץ, אוקיי? ואז אנחנו יכולים לשנות אותם, לעשות להם טרנספורמציה. בשפה שלנו זה נקרא התמרה. נכון, מלי? נכון. וככה גם המציאות משתנה בהתאם. אנחנו מדברים על כך שמציאות היא הולוגרמה, מסך, השתקפות של נבחי תודעתנו, של התודעה שלנו, ובואו נדבר על כך מה זה תודעה. אתם מכירים את התמונה של הקרחון? תדמיינו לכם רגע את הקרחון, אוקיי? יש את הלבן שהוא ממש ממש קצת, נכון? ולמטה מתחת לאוקיינוס יש את השחור, המשולש הזה העמוק, גדול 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 של כל זה הקרחון, הוא ענק, אבל אנחנו רואים רק את הלבן שמעל פני המים, אוקיי? והלבן הזה זה 10% של המודע שלנו, זה מה שאנחנו יודעים, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים, אוקיי? כל הידע שלנו, ההבנה שלנו והכל, זה בסך הכל 10, גם אומרים הרבה פחות מ10, אבל בואו נעגל את זה יפה, ונגיד שזה 10% מסך הכל התודעה שלנו, אוקיי? 90% האלה שנמצאים מתחת לפני המים, במקום החשוך והקר והאפל, ושאין לנו גישה לשם. זה התת מודע, הלא מודע. אוקיי? אז בשפה שלי, שאני מדברת, זה המודע הוא 5%, ותת המודע זה 95%. יפה. זה לא רלוונטי 10, 90, עדיין אין לנו גישה, כי בחלק המודע זה החלק החושב, החלק ההגיוני, החלק כל הזמן שמספר הסברים, ובמרחב שאת מדברת עליו, אנחנו נכנסים פנימה כדי לגלות את הדפוסים שלנו. הדפוסים שלנו לא נמצאים ב10%, הדפוסים שלנו נמצאים ב90, בלמטה של הקרחון. איזה כיף לשמוע אותך. מדברת ככה, איך אני אוהבת לשמוע אותך ככה, צודקת לגמרי, ואת צודקת לגמרי. אבל בואי נמחיש את זה קצת בשביל הבנות, כדי להבין איך זה בעצם מתבטא במציאות. בשביל זה התכנסנו, בואי. אז ניתן כמה דוגמאות, אני אתחיל ואת תמשיכי, אוקיי? לדוגמה, למה אני רוצה כל כך זוגיות,
וכל פעם שאני מנסה, היא מתפוצצת לי כל פעם בפרצוף. אולי את לא באמת רוצה. אולי יש משהו אולי בפנים שלא באמת מסוגל לזה, משהו שלא באמת רוצה, או משהו שמתנהל שם אחרת, אבל במודע אני מאוד מאוד רוצה. דוגמה אחרת, גם כשאני מרוויחה יותר כסף. למה אני תמיד חוזרת לאותה נקודה בחשבון הבנק? תרמוסטט. והכסף נעלם, או קוראים לזה מתעדה, או איכשהו אני תמיד, לא אני ברוך השם, אבל הייתי גם שם במקום הזה, בטח. הייתה לי תקרת זכוכית שלא הצלחתי להרוויח יותר ממנה, המון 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 שנים. ברוך השם, אני כבר לא במקום הזה, אבל מה שלא עשיתי, איך שלא עשיתי, לא הצלחתי לעבור אותה, את המכסה הזה של להרוויח איקס, ולחיות, היא מרגישה שאת לא ראויה. כשאת מרגישה שאת לא... אבל זה לא מודע לך, אבל את לא יודעת את זה, אוקיי? יש עוד דוגמאות? את רוצה לתת עוד דוגמאות כאלה מהחיים, מהמציאות, שאנחנו כל כך מתאמצים ומשתדלים, אבל בעצם זה לא מצליח, אוקיי? והסיבה לכך היא שהמנגנונים הלא מודעים שלנו, הם אלה שמכתיבים, והם אלה שמכתיבים את המציאות, או הולוגרמה, כמו שאנחנו קוראים לזה, שהיא בעצם משקפת את החלק של הקרחון שנמצא בתוך האוקיינוס, ואין לנו מושג אם אנחנו לא חוקרים אותו, ולא באמת צוללים פנימה ומתעמתים איתו, מתמודדים עם זה, מקבלים, שוהים, מרגישים, עושים לזה טרנספורמציה. לכן זאת הדרך לצאת מהאוטומטים, מי ששואלת, אוקיי, זה עבודה פנימית עמוקה מאוד, כמו הקרחון הזה, כמה שיותר עמוקה, ככה זה יותר משמעותי לביטוי של השינויים במציאות. בואו נמשיך. אוקיי, אז מה יש בתת המודע בחלק הזה של הקרחון? אז יש שם זיכרון לטווח ארוך, דפוסים, מנגנונים, אמונות שלנו, וכל אלה יוצרים מה? את הערך העצמי שלנו. נכון? את הערך העצמי, את הדרך שבה אני מסתובבת בעולם, את הדרך שאני רואה את העולם ומפרשת אותו. כל החלק הגדול הזה והענק הזה והלא מודע. עוד דבר אחד שחשוב לדעת על תת מודע, שיש לו תכונה כזאת היא מאוד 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 מעצבנת. והיא... בא לי להגיד אותו. תגידי אותו. הוא משחזר את עצמו. תודה רבה, אהובתי. הוא מעצבן. נורא והיום. זה מה שהוא יודע לעשות, והוא יעשה את זה כי הוא מאמין ובטוח שזה לטובתנו ומציל אותנו, ולא מעניין אותו כלום חס וחלילה נחלה שוב ושוב ושוב ושוב, הוא מבחינתו משחזר כי זה טוב להישרדותנו, שרדנו יופי, נשרוד עוד הפעם, נשרוד. תת המודע זה מוח הזוחלים יותר נכון, אבל פה אולי אני קצת אסבך, מוח הזוחלים זה מוח מאוד מאוד פרימיטיבי שנמצא ממש בחלק האחורי, הוא כמו של לטאה והוא נוצר בגילאים ממש מוקדמים שלנו, כתינוקות ילדים עד גיל 6-7 הוא נסגר, ומה שאנחנו תופסים מהסביבה, שם זה נמצא ומשתחזר, אוקיי? אז כמו שאת אמרת, צדק לגמרי, ולכן כל עוד שאני לא אשנה את מיר/ארפא את המנגנונים והדפוסים האלה שנמצאים שם במוח הזוחלים או בתת מודע, so called, ככה אני אמשיך לשחזר את אותם המנגנונים והרטטים כל הזמן. אני אסתובב בלופים, ואני לא אבין למה, ואני אתעייף, ולרבות גם אתייאש, ויש גם מצבים יותר קשים של דיכאונות והתקפי חרדות ושלא נדע, ואנחנו לא רוצים להגיע לשם. לכן אנחנו בוחרים לחיות בדרך של מודעות, וכן ללמוד כלים לריפוי עצמי,
לשינוי וריפוי שאנחנו יכולים לעשות לבד עם עצמנו, כי אין מטפל יותר טוב מאשר אתה. נכון? נכון, נכון מאוד. בדיוק. אז כל הלופים האלה שלנו, זה בעצם אותה גברת בשינוי אדרת, עד שאנחנו לא עושים באמת את השינוי האמיתי, הפנימי. אוקיי? אותו בן זוג, רק בן זוג אחר, אבל אותם כפתורים נלחצים לי בזוגיות, נכון? נכון. אותו בוס מעצבן. אפילו הילדה מעצבנת. תודה רבה. כן, נכון, נכון. הם רק שיקופים שלנו, של מה שקורה בנבחי תודעתנו. נכון, הם רק התפאורה. זה רק התפאורה, אבל זה תמיד אותו שיעור. נכון. מה שקורה זה התפאורה משתנה אצלנו, ואנחנו יכולים לעשות שינוי על ידי כך שאנחנו נראה את זה אצל מישהו אחר. את יודעת, יש אמירה כזאת והיא ממש ממש נכונה. ספרו לי איך נראים החיים שלכם, ואני אגיד, ספרי לי איך נראים החיים שלך, ואני אגיד לך מה קורה בתודעה שלך. אוקיי? נכון. נכון. עכשיו חשוב להגיד שהתת מודע זה לא מקום פיזי בראש, אוקיי? למרות שמוח זוקלים אני הסבעתי לאיזשהו מקום שהוא מאחורה, אבל תת מודע זה לא מקום פיזי במוח שלנו, זה למעשה הולכה עצבית שמתרחשת בתוך המוח שלנו, זה המידע שעובר בתוך המוח שלנו כולו. עכשיו יש הוגה שקוראים לו קרל יונג, והוא אמר דבר מדהים, עד שלא תהפוך את התת מודע שלך למודע, אתה תנהל את חייך, הוא ינהל את חייך, ואתה תקרא לזה גורל. נכון, נכון, נכון. מכירה. זה משפט שאנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו, ועל בסיס אנחנו מתבססים על הידע הזה, כדי ללמוד לנהל את החיים שלנו, ולנהל את התודעה שלנו. זה בדיוק מה שאנחנו עושים במרחב. אנחנו לומדים לנהל את התת מודע, אוקיי? לעבוד עם התודעה שלנו, אנחנו לומדים להיכנס פנימה. לשנות את המציאות שלנו בדיוק על ידי עבודה פנימית, על ידי הבנה שהיא רק משקפת את העולם הפנימי שלנו, את המערכת יחסים שלנו עם עצמנו. נכון. אוקיי, אם את מסתכלת במראה ואת רוצה שהדמות במראה תחייך אלייך, מה את צריכה לעשות? לחייך אליה. את יודעת, יש משפט שאני אוהבת להגיד אותו, אפרופו מראה. אם עכשיו את מסתכלת במראה, ויש לך לכלוך, היום אמרתי את זה, ויש לך לכלוך, ואת רוצה לנקות את המראה, את חושבת שאם תנקי את המראה, הלכלוך יתנקה? כן. לא. צריכה לנקות את הלכלוך אצלך, ואז את תראי אותו נקי במראה. כן. ואת יודעת איזה משפט אני אוהבת להגיד? שאין מה להילחם במסך, אין מה להילחם במראה. אוקיי? להתווכח עם מישהו, להריף עם מישהו, בסך הכל הוא משקף אותי. בדיוק. את הפנימיות שלי, את החלקים הלא מודעים שלי, אז אם אני רוצה שהוא יחייך, קודם כל אני צריכה לחייך, אבל אני בפנים, בתוכי, אוקיי? בתוך תוכי, וזה כל הפואנטה. לכן אנחנו קוראים למציאות כברומטר. נכון. של הברומטר שלנו, אוקיי? שינוי קטן בתודעה מיד משתקף במציאות, מיד משנה את ההולוגרמה, כמו שסיפרתי על מחלת קרון, על הריפוי, שהשינוי המהותי והמשמעותי הזה, הפנימי שלי, הוא זה שישתקף אחר כך, תוך כדי בריפוי המחלה. קודם כל בא השינוי, ואז המחלה נרפאה. אולגה, את יודעת, תוך כדי שאת מדברת, אני כזה חושבת לעצמי ואומרת, מה אני לקחתי מהקורס הזה? תספרי לי, בבקשה, תספרי לנו. אוקיי.
אני שומעת אותך ואני אוהבת את זה, אני אוהבת את החומר הזה, אני מרגישה כאילו, לא כאילו, אני מרגישה שאני צריכה לשמוע את זה כל הזמן, כמו מישהו שהולך לשמוע ספר שיעור תורה, וצריך את זה לנשמה שלו, אז אני פשוט צריכה לשמוע כל הזמן את זה, זה עושה לי טוב. ותוך כדי שאת מדברת, אני חושבת באמת עליי, מה אני לקחתי מהקורס הזה. ואני רוצה להגיד לך שלהבדיל מקורסים אחרים, ועשיתי המון, אני התלמידה הנצחית, אני מאוד אוהבת ללמוד. כיף לך, כל הכבוד. ממש אוהבת. חוץ מזה שעכשיו אמרתי סטופ, עכשיו אני מתרכזת במה שיש, בהווה, בכאן ועכשיו, לכן לא נרשמתי למנהיגות, לקורס הבא, אני עכשיו עוצרת. אבל זה נוסף. מותר לך לקצת זמן, עוד מעט תרצי את זה ותרוצי. זה בוער לי. לא, אני בקורס אחר של נפגעות מיניות שאני הולכת להתנדב, הכל בסדר. בדיוק. הכל טוב, עשי את זה. מה שאני רוצה להגיד לך זה שזה לא היה קורס רגיל של אוקיי, נכנסים לכיתה, יושבים בשיעור עם מחברת ועם שולחן ויש לוח. זה היה סוג אחר. מכיוון שזה קורס שהוא חיבור פנימי לנשמה, זה היה בסלון, ביתי וחמים, ביחד עם קבוצה קטנה של אנשים שהכל מדויק, בחרנו אחת את השנייה בקפידה. בקפידה אני אומרת עוד מאז, לא מראש, לא במכוון. וזה היה ממש כמו טיפול קבוצתי. כל פעם שהגעתי, הבאתי איזה משהו מהנשמה שלי, ונתתי לזה מקום, וכולם הקשיבו לי, ושיקפו לי דברים, וככה כל אחד מאיתנו בא ונתן מקום למה שמפריע לו, ולמדנו מזה. ומעבר לזה, המדיטציות והחיבור פנימה, אני פשוט כל הזמן ברחתי מעצמי. וכאן אני למדתי להתחבר פנימה ולא לברוח. ואם יש משהו שאת אמרת לי כל הזמן, שכבר התעצבנתי עליך ואמרתי לך, די, של להיכנס פנימה ולהכיר את הרגש שלי, לתת לו מקום, כל הזמן, תני לו מקום. ואז אתם זוכרות, מאמה מלכות יקרות, שעשיתי לייב על נטישה? אני לא אשכח את זה. אז כל הזמן דקלמתי, התעללו בי מינית, נטשו אותי, עזבו אותי, עשו לי, אמא שלי לא אוהבת אותי, כל הזמן כמו רשימת מכולת, אמרתי את זה מהשכל. ואת אמרת לי, מלי, די מהשכל, תדברי מהרגש. ואמרתי לך, מה זאת אומרת לא מהרגש? מה, אני לא מדברת מהרגש? ואז הבנתי שאני צריכה לתת מקום לכאב שלי. וכל החיים דילגתי, ולא נתתי מקום לכאב. כל כך הרבה למדתי, מודע, תת מודע והתפתחות. ופה זה היה קורס לתת מקום לרגש שלי, לתת מקום לכאב שלי. ואני עשיתי את הלייב הזה. וואו. ופשוט דיברתי מהלב, מהרגש, ואפילו בכיתי. זה היה רגע מרגש עבורי שנתתי מקום לרגש. זה היה מצמרר, מלי. את נגעת בכל מי ששמע אותך, הצטמרר וריגשת, וממש נגעת. את נגעת בלב של אנשים אחרים. האנרגיה שלך עברה כל כך חזק, וממש חדרה פנימה, וזה השפיע עליי כל כך חזק, שאני לא אשכח את הלייף הזה בחיים, ממש לא אשכח אותו. אז תודה, היה לך חלק בזה. ואת השינוי שאת עברת, ממלי מדקלמת, ולא מחוברת, פתאום ממש חודרת לתוך הלבבות של אחרים, ומשפיעה, כי השפעה אמיתית, כשזה בא מהלב, אנרגטית, לדקלם אפשר, נכנס פה, זה יצא פה. אני לא ראיתי את זה, לא הייתי מסוגלת לראות את זה, אני תמיד חשבתי שאני מדברת מהרגש. ולא ידעתי שאני לא נותנת מקום. וכשעברתי כאבים בריאות וניתוחים, אני חזקה, לא נתתי לעצמי מקום להיות חלשה, כי פחדתי, אמא שלי כל החיים הייתה חולה וחלשה, ולימדו אותי שאני צריכה להיות חזקה, לא נתתי מקום. והיום אני יכולה להתקשר לפרדי, אין דבר כזה, אני רוצה לבכות, אני רוצה להיות חלשה, אין. הוא אומר לי, את חזקה? לא,
אני רוצה להיות חלשה, כי מהמקום הזה שאני אהיה חלשה, אני אהיה חזקה. זה משהו שלקחתי איתי, לתת מקום לזה שאני יכולה לא להרגיש טוב, לתת מקום לזה שכואב לי, לתת מקום לזה שעצוב לי, עצוב לי, תפקי. זה בסדר, תני לזה מקום, לא חייבת להיות כל הזמן הדמות הזו, אני כבר לא הילדה הקטנה ששמו בפנימיה ותגדלי. לא. אני נותנת לעצמי מקום. זה בעצם לקבל את עצמך, ולהכיל את עצמך, ולכבד את עצמך, ולאהוב את עצמך. בדיוק. כמו שאת. בדיוק כמו שאת. ומה את מרגישה בחוץ מאז? ומה איזה שינויים חווית בהולוגרמה שלך מאז? מאז השינויים האלה? תני לנו קצת רק לדעת. מה אני רואה? וואו. לא יודע, אני רואה טוב. אני לא יודעת לתת לך... אז איך היחסים שלך עם בעלך, עם החברים, עם הסובבים אותך, עם ה... איך זה, האהבה הזאת, הפנימית שלך, איך היא משתקפת לך עכשיו? איך את מרגישה אותה מבחוץ? זהו, שלא היה לי בעיה כלפי חוץ. באמת, ולא הייתה לי בעיה בזוגיות או בבית או בחוץ, הכל היה בסדר, הבעיה הייתה בפנים. שאני לא נתתי מקום לעצמי. והיום אני נותנת מקום לעצמי. וזה נהדר וזה מדהים. זה מרגיש לך. וואו, הכי טבעי והכי בטוח, ואני רואה את זה אצל הדר, שאם כואב לה ופרדי ישר רוצה להגן עליה, כפרה עליו, הוא אומר לה, לא, אל תבכי, הכל בסדר, והיא אומרת לו, לא, אני רוצה לבכות, כואב לי, רגע, היא מחנכת אותו. זה הולוגרמה, זה שינוי, תראי, את ישר רואה את זה בילדה שלך. בדיוק. אז אני רואה את זה, ואני מרגישה טוב, ואני בטוחה בעצמי, מדהים, מדהים. את יודעת מה? אני לא בורחת, את זה אני רואה. שאם לפני כן הייתי רק בורחת כדי לא לעשות עבודה פנימית, היום אני לא בורחת יותר, אני לא מתנתקת, אני שם. את לא מתנתקת, את נוכחת עבור עצמך, את לא נוטשת את עצמך, אהובה שלי, הללויה. זהו, מה שהשתנה, הנה, תודה, שלפני כן הרגשתי לא אהובה. הלא אהובה שלי זה לא כלפי החברים, זה כלפי המשפחה שהייתי קטנה, הבית שלי, השורשי. הלא אהובה ולא רצויה, ואני לא מרגישה ככה יותר. אני לא מרגישה שאני לא רצויה, אני לא מרגישה שאני לא אהובה. האם זה לא שינוי אדיר בחוויית החיים שלך, מלי? בדיוק, נכון. ואנחנו רואים... את לא מרגישה דחויה. את לא מרגישה דחויה. תראי, כמו שאת מקבלת את עצמך עכשיו, בכל מצב, בחלשה, בעצובה, בכל מה שעובר דרכך, כל מה שעולה בך וצב בך, כל מה שאת מרגישה, ולא נוטשת את עצמך, לא בורחת כמו שאמרת, נשארת שם בשבילך, ככה גם המציאות, ההולוגרמה, כל אנשים אחרים, המשפחה, ויש לך סיפור מאוד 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 מאתגר, עם המשפחה, את מרגישה את עצמך שם, אהובה, לא דחויה, לא נטושה. אני לא מחפשת את האהבה. מי שרוצה, בבקשה, מי שלא רוצה, ביי. לא מחפשת שאוהבו אותי, לא מרצה אף אחד. תראי איזה שינוי מטורף זה. מלהרגיש דחויה ולא רצויה. תראי איך הכוח חזר אלייך, איך החזרת אותו אלייך. תראי איזה יופי, בבקשה, מי שרוצה שיאהב ומי שלא, לא, הכל בסדר. תראי איזה ביטחון, איזה יציבות, איזה סנטר. נכון, וניקיתי את האשמה. אני הלכתי לאולגה לטיפול צריבה, על אשמה, שלקחתי על עצמי אשמה על ההתעללות מינית, ועל עוד הרבה דברים בדרך, ואני לא אשמה. פעם חשבתי שאני אשמה, מה ילדה קטנה אשמה? למה שאני בכלל? לא, אני לא אשמה. זה שינוי מדהים, מלי, הללויה, כל הכבוד לך. אני לא אשמה. אז הקורס הזה בעיניי, וואו, אם הייתי צריכה לבחור בשוב, הייתי בוחרת בשוב. אם היה לי זמן לעשות אותו שוב, הייתי עושה אותו שוב. קורס מדהים,
באמת מטורף, והטיפולים מדהימים. אז באמת, אם יש פה מישהי שרוצה לחוות את זה, קורס מיוחד ומטורף, באמת מוזמנת ליצור קשר עם אולגה. אולגה, מתי נפתח קורס חדש? ב-16 לחודש, שזה יום שני בעוד שבועיים, יש מפגש מבוא, לבוא להתרשם, כמובן, אני שוב מספרת שם על עצמי ומדברת קצת על מיטאיזם, אבל זו הזדמנות לבוא להתרשם מהמקום, מהבית ומחברים לקבוצה שיגיעו גם, וב-30 לאוקטובר אנחנו מתחילים. וואו, אותו. 28 מפגשים, 28 תדרים, 28 מפגשים, כל יום שני, אין חגים, אז זה כזה ממש מרתון עד פסח, תענוג, נכנסים לשגרה, אוקיי? שגרה שקשה אחר כך לסיים אותה ולהתנתק ממנה, כמו שאת יודעת, כן? ממש. אז זה מסגרת לעבודה קבוצתית ואישית כאחד, תהליך טרנספורמטיבי מאוד מאוד משמעותי, כמו שאת מתארת, ואת רק התחלת להרגיש את הפירות האלה, זה עוד יהדהד ויבוא ויגיע מכל כיוון. אני עוד יחזור על המדיטציות ויחזור על התדרים, ואני מאמינה שדברים שהייתי בהתנגדות, כי אני הייתי מלכת ההתנגדויות, יגיעו להתמסרות, וכל דבר יהיה בזמן המדויק לו. אני עוד אכתוב עוד פירות. אולגה, אני רוצה את הטלפון שלך לרשום פה בצ'אט. 05-6644-244. אוקיי. אז אני רשמתי את הטלפון שלך פה בצ'אט, אוקיי? אני רוצה בבקשה שמחר את מעלה פוסט מסודר על הקורס, על איפה אפשר להשיג אותך, כמטפלת, הכתובת, הקורס, מתי הוא נפתח, טלפון שלך, קישור, כל הפרטים שיש לך, פשוט מחר תעלי בפוסט מסודר לקהילה, שמי שרוצה פרטים שתבוא, ומי שפספסה את הלייב אז תוכל לראות את זה בפוסט. בסדר? אני ממש לא רוצה להיפרד ממך, אני מתגעגעת אלייך. חיבור. איזה יפה, את כל פעם שהיית נכנסת העץ? היית אומרת לי, איזה יפה וחיבוק. מתי נגמר הקורס? לפני? כמה שבועות, לא? 3? חודש אפילו. חודש. כן. יאללה. יאללה. באמת. אחלה קורס. הייתי רוצה להמשיך את הקבוצה שלכם forever, בלי להפסיק אותה ככה, להמשיך עוד חברות. הרווחתי חברות לכל החיים, באמת. יש קורסים שאת מכירה אנשים ואת אומרת, טוב, נהיה בקשר, וזה לא באמת. ופה החברות היא של הנשמה. נכון. For life. זה נכון. אז אני באמת מודה על הקורס הזה, אני מודה עלייך, ואני מודה על החברות המדהימות שהכרתי בקורס הזה. וואו, באמת באמת נהניתי מכל רגע, ועשיתי טרנספורמציות ושינויים, ואני אעשה עוד הרבה. וכל מי שתגיע אליך לקורס, תעשה שינוי ענק, מבורך. הללויה. הללויה. תודה רבה, אהובתי, על השעה המקסימה הזאת. געגועים אלייך, ותודה לכל הממלכות שהקשיבו את כל זה, וגם יקשיבו בהמשך, ותודה רבה לכם על הסובלנות. ובת אל כתבה שאת מהממת. גם את, בת אל, תודה רבה. ביי, להתראות, לילה טוב. לילה טוב וחג שמח. ביי ביי. חג שמח, ביי.